תני לי רק עוד רגע לגעת, עוד רגע לנשום, לחוש את חום גופך, לאהוב אותך ולדעת שאין בעולם אחרת מלבדך. שלי אין סוף ויש בי כוח לאהוב, עד גן הרדן שלעולם לא אוכל לעזוב. את האהבה שאין לה סוף ואת הכוח לאהוב, האל יודע בשבילך לחם עד הסוף. את יפה, סוחפת הלילה, רוקדת איתי בנשימה אחת, מדליקה כוכב שם למעלה, שומרת עליי שלא שלי אין סוף ויש בי כוח לאהוב, עד גן הרדן שלעולם לא אוכל לעזוב. את האהבה שאין לה סוף ואת הכוח לאהוב, האל יודע בשבילך לחם עד הסוף. לאהוב, האל יודע בשבילך לחם עד הסוף. תני לי רק עוד רגע לגעת, עוד רגע לנשום. איזה כיף. קודם כל אנחנו מאחלים לך המון בהצלחה. תודה רבה. עם אלבום חדש, ואנחנו סקרנים לשמוע את כולו. ואני רוצה לשמוע קצת על הופעות, על העניין, מאחל שאתה מופיע כל כך הרבה שנים, ויש לך כל כך הרבה ניסיון בהופעה. מה ההבדל בעצם לבן אדם שעכשיו מקליט ועומד באולפן עם מיקרופון וזכוכית וטכנאי, לבין המון המון אנשים ששומעים ומגיבים ומתלהבים, גם אם כשזה שירים שהם לא שלך ספציפית, אלא קאברים? אני יותר אוהב את ההופעות. אני שומע את זה מהרבה קולגות זמרים. בהופעה יש את האנרגיה שלה ואת הפידבקים שבעצם אתה מקבל בצורה ישירה מהקהל. באולפן כמובן יש את הקסם שלו, ואתה יודע שאתה יוצר משהו שיוצא אחר כך לעולם והוא כבר לא ממש רק שלך. אתה שרת שירים עם הילד דרך אגב בהופעות כבר? אתה, את, בטח. אבל שאין לסוף את חצי ממני? חצי ממני, ויש לי עוד שיר אחד שהוא קצבי, כן או לא. זה הסינגל הראשון בעצם שיצא. וכמו שאמרתי, תגובות יפות. מה אתה מאחל לעצמך? אני מאחל לעצמי שבעוד כמה שנים, לא רבות, כשיחשבו על אמן שהוא רומנטי, אני רוצה לתפוס את המשבצת הזאת, כי אני בעצם... זה נורא יפה. זה נורא יפה. אני בעצם מתחבר, אני אוהב גם ויודע לעשות מה שנקרא בשפה של העם חפלות, ולהופיע בחתונות ולהרים את הקהל,
אבל מה שהכי מרגש אותי ועושה לי טוב זה, זה השירים עם הרגש, לגעת באנשים. אני מופיע הרבה בהתנדבות בתל השומר, בבית לוינשטיין, מחלקה שיקומית. ומה שאני רואה שהקול שלי והשירים שלי עושים לאנשים, שווה את הכל, ואני מרגיש שאני מגשים את הייעוד שלי בעולם הזה. אנחנו מצטרפים בגדול לאיחולים שלך.